שלום, שמי מיכל חן ציון ואני מייעצת ומסייעת במכוונות אקדמית. תודה שחזרתם אליי לשיעור השני, ובשיעור הזה אני אראה לכם איך מעצבים את קובץ הטקסט לקראת תחילת עבודת סמינריון. נתחיל בזה שהנה אתם רואים פה את הקרסר. כשפתחתי את הקובץ אחרי השמירה שלו, הקרסר עומד בצד שמאל. אני אעביר אותו לצד ימין, כי אני כותבת בעברית. אני רוצה לעצב ישר מההתחלה את השוליים. השוליים שלי אני יכולה לראות אותם בפייג' layout, ופה אני פותחת את margins, את השוליים. אני אלך ל-custom margin. במקרה אצלי כל הפקודות הן באנגלית, ואצלכם זה נמצא באותו מקום, רק בעברית אני מניחה, או בכל שפה אחרת. אני מעדיפה, על פי כללי ה-APA צריך שיהיה 2.5 למעלה, 2.5 למטה ו3 סנטימטר משני הצדדים, אלא אם כן אתם צריכים להגיש עבודה מודפסת, והעבודה מודפסת זה 4 סנטימטר מצד ימין, מכיוון שסנטימטר אחד הוא המקום שתופס את הספירלה. אני אוריד את זה חזרה ל3 סנטימטר וזה מספיק. אוקיי, אני מאשרת את הבחירה שלי. בשלב הזה אני גם קובעת שהכתיב שלי, הגופן, יהיה דיוויד 12. אני אוכל לשחק בגדלים קצת בכותרות, אבל רק בשער, כי בתוך העבודה עצמה הכללים אומרים שכותרת ראשית 14 גודל הגופן וכותרת משנית 12. אז נתחיל. הדף הראשון שלי יהיה שער. ובשער אני כותבת את שם המוסד שבו אני לומדת ואליו אני צריכה להגיש את העבודה. לדוגמה, מכללת אתם יכולים להוסיף, אם זה אוניברסיטה, אם זה מכללה. אני מסמנת את כל השורה על ידי הליכה למקום ניטרלי בצד ימין. אני אראה שוב. בצד ימין אני פשוט באותו מקום שהשורה נמצאת, אני מסמנת. ואני יכולה להגדיל מקסימום אם זה כותרת גדולה מאוד בשער 18, וממקמת אותה באמצע. כותרת השנייה תהיה קורס ואת שם הקורס, לצורך העניין לדוגמה מגדר, רב, תרבותיות. מתחת לזה עבודת סמינריון בנושא ואת שם הנושא, בנות בחברה הישראלית, זה לא משנה, אני סתם בחרתי איזשהו נושא. הרעיון הוא בדף השער שבחלק העליון, בשליש הראשון של הדף, כל הכותרות שקשורות למכללה והקורס, ובחלק האמצעי זה שם מי שמגיש. בעבודות גמר יש רק את השם בלי תעודת זהות. בעבודות סמינריון ועבודות רגילות כותבים את השם ותעודת זהות. לדוגמה, תעודת זהות ואת מספר תעודת זהות, המרצה, דוקטור, זה לא משנה איזה. והחלק התחתון, השליש השלישי, הוא בעצם מיועד לתאריך הגשה. לצורך העניין 21 או 1 במאי 2020. זה התאריך שאמורים לכתוב בצורה הזאת, והיא הצורה הכי נכונה. הדף השני הוא מיועד לתוכן העניינים. אני אמקם את הקרסר בצד ימין כדי לכתוב תוכן העניינים. אני יכולה להגדיל את זה עד גודל 14. ברח לפה. ואפשר ללחוץ על בולד, על הדגשה. אוקיי, זה הדף השני. אני אלמד אתכם בשלב יותר מאוחר איך בעצם אני קובעת את הכותרות באופן אוטומטי שיופיעו לי בתוכן העניינים.
אין שום צורך לכתוב את תוכן העניינים ולספור דפים. תוכנת הוורד יודעת לעשות את זה, ואני אראה לכם איך עושים את זה בצורה קלה ופשוטה. אז יש לנו את המבנה הראשוני, ובכל עבודת סמינריון הכותרת הראשונה צריכה להיות מבוא. הכותרת הבאה תהיה סקירת ספרות. לאחר מכן, אם זה עבודת סמינריון מחקרית, אז כמובן שתהיה מתודולוגיה. לאחר מכן יש לנו את אוכלוסיית המחקר או אוכלוסיית היעד, כלי המחקר, הליך המחקר. יש לכם לאחר מכן, תלוי מה מבקשים מכם, יש גם מגבלות המחקר, שזה יכול להופיע בשלב הזה או בסוף. השלב הבא זה ממצאים, ולאחר מכן דיון או מסקנות. לצורך העניין אפשר פה להוסיף את מגבלות המחקר. אוקיי, ביבליוגרפיה. ונספחים אם יש. אוקיי, זה מחולק, כמובן שכל כותרת כזו צריכה להיות בדף נפרד כשיגיע הזמנה, אז לצורך העניין המבוא יהיה בדף אחד, סקירת הספרות תהיה בדף אחר. אוקיי, כדי שזה יתווסף לתוכן העניינים אני צריכה למספר. תודה שצפיתם בסרטון. אהבתם? לחצו לייק. אתם מוזמנים להירשם לערוץ שלי כדי לצפות בשיעורים נוספים. להתראות.